טוב חברים, אז אחרי שהרבה זמן לא עלה סרטון לערוץ, היום הגיעה המדפסת מהתיקון ואני עכשיו עומד לבנות אותה, אז תסתכלו את ההילוך מהיר, טוב, ניתן לראות שבזמן שלא הייתי פה, השידה של המדפסת קצת התבלגנה, ואני צריך לשים פה באמצע מדפסת, אז בואו נסדר אותה. 3, 2, 1, ובום, הנה כל השידה נקייה, איזה כיף, זמן לשים את המדפסת. טוב חברים, המדפסת מוכנה. אם נהניתם אני אשמח שתשימו סאב ולייק לעוד תכנים, ואם תרצו שעלה עוד דברים על המדפסת הזאת, תרשמו לי בתגובות. ויש לי גם ג'ימייל בתיאור של הסרטון, כל מה שאתם צריכים תשלחו עליו, אם אתם צריכים את הדגמים, את מה שאני מכין בכללי, תשלחו עליו לשאלות ותשובות בכללי. ויאללה ביי.